חדשות זה להיכנס, לקחת מנת סמים, כמה רגעים שאני מייצר לעצמי ודאות, כי אני יודע מה קורה בעולם. זה הבולשיט הכי גדול שיש. שמעת פעם על משהו רציני שקרה, שאיכשהו לא הגיע אלייך המידע עליו? לא לדעת שיש קורונה כשאת הולכת ברחוב? עכשיו, מה קורה בחדשות? את נכנסת לראות, כי את רוצה לייצר לעצמך ודאות לכמה רגעים. כשאני הבנתי את הדבר הבא שאני הולך להגיד לך עכשיו, החיים שלי השתנו. יש לך 100% ודאות כל הזמן שאין לך ודאות בשום דבר. יש לי 100% ודאות. מה אכפת לי מה קורה שם, מה קורה פה? אם אני רואה בלופ עוד פעם את אותו הדבר, אני מגיב רגשית הרבה יותר חזק לזה. זה כמו שאת רבה עם מישהו והוא חוזר איתך על הדברים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, את לא מתחרפנת? חזרו חטופות. מה, אתה לא תדע? אני יודע. אז העליתי איזשהו סרטון עם ערך. עשיתי ככה, בשנייה קפץ לי איזה משהו לעין. אבל בין זה לבין להיכנס, לצפות, לקרוא, לראות, אם קרה איזה אסון טבע, אני אפתח שנייה את הוויינט, אני רק אראה את הכותרת בשביל להבין ואני אסגור. כי הבנתי מה קרה. ברגע, בכותרת כתוב מה קרה. למה אני צריך להיכנס לעמדת הפרשן? מה הוא אמר? למה אני צריך שזה ישפיע עליי? למה אני צריך להגיב לדברים האלה? אבל אני רואה איך זה משפיע עליי. אתה כל הזמן שמח, אתה לוקח דברים בכלילות. איך אתה עושה את זה? מה שאתה מזין את המוח שלך, אלה יהיו תוצאות של הרגשות שלך.